בשעות הבוקר המוקדמות של יום שבת קיימנו את הבטחתנו. חיל האוויר תקף ברחבי איראן. פגענו קשות ביכולת ההגנה של איראן וביכולתה לייצר טילים שמכוונים כלפינו. התקיפה באיראן הייתה מדויקת ועוצמתית והשיגה את כל מטרותיה. שני הארגונים האלה, חמאס וחיזבאללה, שהוכנו לאורך שנים כזרוע ארוכה נגד מדינת ישראל, אינם מהווים עוד כלי אפקטיבי בזירה כשלוח של איראן.